פיצוצים בשני מוקדים מרעידים את הבירה, פיגוע תוך דקות כבר אמבולנסים בזירה, עשרות פצועים פונו בשוק מהאזור, המראות המוכרים של קורבנות טרור, המשטרה סורקת נעזרת בצבא, כל הכוחות בשטח מקפיצים עוד חטיבה, התראות ובתקשורת נשפכות מילים, בן גביר מתראיין צריך לחזור לסיכולים, עוד פיגוע חבלה, עוד צרחות ובעלה, עוד הערכת מצב של ראש הממשלה, עוד גבורה של אזרחים ושל כוחות ההצלה, עוד גינוי ועוד דיון ושוב הכל מההתחלה, כל עוד אין שלום האלימות לא תיפסק, כל עוד אין תוכנית הכל ימשיך להתרסק, כל תגובה היא פלסטרון העש של פתרון, אין ולא יהיה פה ביטחון ללא שוויון. איזה ביזיון חיים בפחד דיכאון, לא קשור ימין ושמאל זה הכל תיאטרון, לא משנה כמות כוחות תביאו גם מיליון, אין ולא יהיה פה ביטחון ללא שוויון.